לילי, שערת תופעת טבע, אין חג. הרבה אורות, קצת מים. טויוטה בשטח, יש טויוטה, יש פרדו, יש תופעת טבע. שחררו אותם ממעבר המים. מה? תכף נראה, לא נראה כלום. לא נראה כלום. כלום, כלום. מקסימום אני גורר אותך. לא, זה לא יש גורר, אני ב... לא, זה כלום. לא, לא, לא קבמוס. יאללה, ומוס, ומוס. ומוס, חמינדוס. הדרך לכביש 6, מעבר מנשה. דגל ישראל. כן, גם טויוטה אחרי הפרדו. אחלה מסלול. אין שומע. לא, אנחנו עכשיו חוזרים מדהימים לכיוון עמיקם. אם אתה רוצה לצאת לכיוון של השופט, אז תיקח שמאלה פה. אתה מכיר בדרך? כן, נמצא אותה. נהיה לבד, אז תהיו בקשר, בתשובה זנה.